אני חושב שלתקשורת יש אה, השפעה גדולה מאוד על, אה, על היעד שקבענו לעצמנו. אתה רוצה את אמון הציבור, אתה לא יכול להתעלם מהתקשורת. ואני אמרתי לכם, דווקא שם, מתוך הסקרים שראינו, יש לנו בעיה יותר גדולה. אלה שלומדים עלינו רק דרך התקשורת, אה, רמת האמון שלהם נמוכה יותר, ולכן... דווקא בתקשורת צריך להשקיע. עכשיו, איך עושים את זה? תראו, אני חייב לומר שאני לא... להגיד לכם שאחרי שנתיים אני חושב שמצאתי את הנוסחה? ממש לא. ממש לא. אני כן חושב שאני מבין יותר את הצד של התקשורת, שזה משהו שאני חושב שהבנתי פחות כשנכנסתי לתפקיד. אבל זה עוד לא, זה עוד לא אומר הכל. תראו, בואו ניקח את השוק של התקשורת הקיים היום במדינת ישראל. הוא לא פשוט, הוא לא פשוט במובן של התחרות הנוראית שיש שם, במובן של מה שקורה בהתפתחויות שם, בדגש לתקשורת הדיגיטלית, לאתרים, לאינטרנט, לה... הכל הפך להיות היום משהו ש... אגב, אפילו היום, כשאני מקבל שאילתה, אז כשאתה מקבל שאילתה מעיתונאי, שהעיתון יוצא רק למחרת, אז אתה יכול בשקט לבוא, להגיד, אוקיי... בוא נראה, בוא נבדוק, בוא נגיד, בוא ניתן את התגובה, אפשר לתת, סוגרים את המערכת, ב, אני יודע, את העיתון ב-12 בלילה. אבל כשזה אתר אינטרנט, הוא מעלה את זה הרי בתוך שניות, ואתה לא נותן תשובה, אז אתה לא שם. אתה לא מגיב, אתה לא שם. אתה לא שם, בדרך כלל אחרים שם, בדרך כלל כאלה שגם יציגו את הצד ההפוך, בדרך כלל הוא יהיה בעייתי. השינוי שעשינו, השינוי שעשינו, ואני חשבתי שהוא נכון, זה קודם כל לייצר... מול התקשורת, גוף שנותן שירות יותר טוב. גוף שנותן שירות יותר טוב. כי אתה צריך לתת שירות לתקשורת. כשהדוגמה שנתתי זה למשל מענה לשאילתות, זה סוג של שירות. ואז הקמנו את חטיבת הדוברות. אלון עומד בראש החטיבה. עכשיו אלון הוא לא איש תקשורת, אלון הוא טייס. והוא היה, והוא לפני זה היה טייס שגייסנו למשטרה, והוא עשה הרבה מאוד תפקידי פיקוד במשטרה, מפקד תחנה, מפקד מרחב. הוא מבין בהרבה מאוד תחומים. עכשיו הוא צריך להבין בתקשורת. והוא כראש חטיבת התקשורת, התקשורת, ראש חטיבת הדוברות, <laughs> בעצם בפעם הראשונה הקמנו משהו שהוא לא היה בעבר. לקחנו את כל הדוברים של משטרת ישראל במחוזות, שהם היו בדרך כלל דוברים, נקרא להם, באוריינטציה מקומית. הם היו ת"פ של מפקד המחוז. כשהאוריינטציה שלהם הייתה מקומית, ומטבע הדברים, המדיניות לא הייתה אחידה. לכל מפקד מחוז יש מדיניות משלו. אני הייתי מפקד מחוז, אז הייתה לי דוברת. אני לא תמיד uh, תאמתי עמדות עם, uh, עם הפוליטבירו למעלה, כן? הרי זה לא עובד. כל אחד עושה uh, כמו שהוא רואה. היום, כדי לייצר מדיניות שגם תוכל להעביר מסרים בצורה שהיא באמת, uh, ראיתם, יש לנו הרבה מה להעביר וצריך לראות איך עושים את זה בצורה אחידה. כי אתה לא יכול... על אותו סרטון שפעם הוא במחוז הדרומי ופעם הוא במחוז תל אביב, של נניח סרטון של אלימות שוטרים, לתת כל פעם תגובה אחרת. הרי זו אותה משטרה, ומבחינת האזרח זה לא מעניין אותו, שזה מחוז מרכז וזה מחוז תל אביב, וזה זה שוטרים, זה משטרה, יש משטרה אחת, יש מפכ"ל אחד, ולכן בעניין הזה אני חושב שעשינו הרבה יותר סדר. עכשיו, מה קרה? איפה כאן, אני חושב שיש לנו עוד דרך לעשות, ואני, ואני חושב שזה מה שקרה לנו מול, מול התקשורת ב, באירוע האחרון, שכאילו יצר את, ה, את הסוג של משבר, סמי משבר. הס, הסיפור כאן הוא מתן שירות. הוא מתן שירות נקודה. הם הרגישו שהם לא מקבלים את השירות שהם צריכים לקבל ממשטרת ישראל. ואגב, עכשיו, אפשר להתווכח עם זה, אפשר לא להתווכח על זה, אבל דה פקטו, דיברתי על מקבל השירות שהוא תמיד צודק. במקרה הזה, אם הם אומרים שהם מקבלים שירות לא, לא מספיק, מבחינתי הם צודקים. ולכן, מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מנסים לראות איך לתאם ציפיות. לא תמיד, הרי, תראו, הרי בסופו של דבר, כשאתה בודק איפה היו הפערים שלנו, דווקא בתחום של חקירות, דווקא בתחום של חקירות מתוקשרות, דווקא שם רוצים יותר תשובות, דווקא שם רוצים אה, יותר אה, אה, פרטים, יותר פרטים פיקנטיים, יותר פרטים שמעניינים את הציבור, ודווקא שם אני יותר מוגבל. דווקא שם אני לא ממש תמיד יכול לספק את הסחורה. דווקא שם הם בדרך כלל הסתדרו עם מה שאנחנו קראנו הדלפות לא פורמליות. אבל אני חושב שאנחנו מאוד השתפרנו בעניין הזה של הדלפות. זה לא שפתרנו את הבעיה, אבל אנחנו מאוד מאוד השתפרנו ביחס למה שהיה בעבר. והדבר הזה גרם לעוד בעיה אה, למסקרים אותנו ואת התיקים. ובעניין הזה, כשאתה, יש לך פחות הדלפות, אתה בסוף צריך כן לקבל את השירות הפורמלי, את החומרים הפורמלי, גם בפורמלי, גם בלא פורמלי. אני חושב שיש לנו הרבה מה לעשות. אה, יש לכם פה אה, מרצה שאנחנו מעת לעת... אה, גם מתייעצים ושומעים כי יש לה הרבה מאוד ניסיון שחשוב שאנחנו ננסה ללמוד ממנו. ההידברות, ההידברות היא מאוד חשובה ואני חושב שפתחנו כמה ערוצי הידברות עם הכתבים שמסקרים אותנו שאני מקווה מאוד שבאמצעותם נצליח לשפר את השירות.